Este día, Eddie. Chalavo. Sushi. No sé. Anything you wanted to know about este día, Eddie. אני מניח שחלק מכם לא כותבים עדיין סיטוס 11, אז אתם אומרים מה הקשר לסיטוס 17, אבל אנחנו פה בשביל לראות דברים חדשים, בשביל להגיד, היי, אני יודע דברים מסיטוס 17. JavaScript, אתם בטח פגשתם פעם ספורט סקריפטים, אולי, ואתם זוכרים או רואים או ראיתם שאפשר שם לייצר משתנה ואז לשנות את הערך שלו והוא משנה את הטייפ שלו. והשאלה היא אם אפשר לעשות את אותו דבר גם ב-C++, והתשובה הברורה היא, טוב, ברור שלא, כי C++ היא שפה שהיא statically typed, ובניגוד לשפות שהן dynamically typed. אז אולי בכל זאת ננסה לעשות את זה, זה מה שאנחנו ננסה לראות היום. האם אפשר לעשות את זה עם אוטו? ברור לנו שהתשובה היא? שלא. כי אוטו דדיוס את האקטואל טייפ בזמן קומפילציה, אבל מאותו רגע יש לו טייפ וזה הטייפ שלו. אוטו זה, יש אולי מישהו שאומר, סוג של סינטקטיק שוגרים, זה כמו להגיד פשוט הטייפ. זה לא הוסיף שום דבר בעל משמעות לשפה שלא היה קודם. אז לא, אתה לא יכול באמצעות אוטו להגיד אוטו A שווה 3 ואז A שווה צ'ארט כוכבית אלו, אוקיי? לא הולך. אבל יש איזשהו structure כזה, חיה כזו שנקראת Any. היא נולדה בבוסט. היא נולדה במקור בשנת 2000, באיזשהו מאמר שכתב בחור שנקרא קווין הני. הוא חשב לקרוא לזה במקור הני על שם, על שמו, אבל בסוף הוא החליט לקרוא לזה Any. וזה נכנס גם לבוסט ב-2001 ומשם גם ל-STD Any בסטנדרט ליברי ב-C++ 17. המשכנו. אוקיי. טוב, אז בואו נראה דוגמה. הדוגמה שלנו די פשוטה. אנחנו מייצרים פה איזשהו STDNE, A שווה 3, ובשורה הבאה הופכים אותו להיות A שווה LO. אז קודם A לא ממש היה אינט, אבל הוא היה STDNE שמחזיק אינט, ואחר כך הוא הפך להיות STDNE שמחזיק צ'אר כוכבית, ואחר כך הוא הפך להיות STDNE שמחזיק למדה, וזה נראה נורא דומה למה שראינו ב-JavaScript. אז האם C++ הפכה להיות JavaScript? או האם צריך להיזהר לפני שעוברים ל-C++17? טוב, אז קודם כל, unfortunately, זה לא לגמרי כל כך פשוט, כי אתה לא ממש יכול לעשות כל דבר עם זה. יש לך נניח STDNA שווה 3. אוקיי. האם אתה יכול להדפיס אותו? לא, אתה לא יכול להדפיס אותו, כי הוא לא יודע להדפיס את עצמו. הוא לא יודע לעשות שום דבר בעצם. הוא אפילו לא יודע מה הוא מחזיק. אתה שואל אותו, תגיד, מה נתנו לך להחזיק, בניגוד לג'אבסקריפט, שהיא יודעת להגיד מה היא מחזיקה? אז הוא אומר, לא יודע, תגיד לי אתה. זאת אומרת, לא יודע, אני נתתי לך בשביל שאתה תגיד לי. בקיצור, אתה צריך איכשהו לדעת את זה. האם אני יכול לעשות לו קאסטינג? לא, אני לא יכול לעשות לו קאסטינג, למרות שאפשר היה לעשות משהו בשפה שיאפשר את זה, אבל לא, אתה יכול לעשות משהו קצת אחר. קאסטינג, אבל עם משהו שנקרא STDNE קאסט, משולשיים, מה הטייפ שאני רוצה להיות. כלומר, מה הטייפ שבפועל שמתי שם בפנים, ואז אני מקבל חזרה את האינט שהייתי, והנה, אחרי מאמץ גדול, הדפסתי 3, אוקיי? אולי מועיל באיזשהו אופן, מה עוד אפשר לעשות עם זה? אני חייב לדעת שהיית אינט. כשאני עושה את הקאסטינג שם ל-any cast לאינט, אני צריך לדעת שהיית אינט. כלומר, אתה לא יודע להגיד לי את זה. אני חוזר בשקפים, כאילו, לא בא לי להסתכל אחורה כזאת. טוב, אז אם אני חייב לדעת שאני אינט, מה עוד אני יכול לעשות? אז אחד מהדברים שאני כן יכול לעשות, אני יכול לשאול אותך את הטייפ שלך. יש לך פונקציה, ל-STDNE יש פונקציה שנקראת type. היא מחזירה type info. אז כן, הוא כן זוכר את הטייפ שלו באיזשהו אופן, אמרתי קודם שהוא לא זוכר, הוא לא זוכר את הטייפ שלו ב-compile time. אני לא יכול לעשות שימוש בטייפ שלו לצורך למשל type deduction, לצורך specialization של template, לצורך משהו שיקבע בקומפילציה. אני כן יכול לקחת את הטייפ שלו בזמן ריצה. העובדה שאני יכול לקחת את הטייפ שלו בזמן ריצה עוזרת לי ל-if statements, אבל היא לא עוזרת לי ל-overloading. אני לא יכול לכתוב overloading ל-STDNE שמכיל אינט ו-STDNE שמכיל קונסטרקט כוכבית. אתה לא יכול, כי STDNE לא יודע מה הוא מחזיק. אני כן יכול בזמן ריצה לשאול, תגיד מה אתה מחזיק, ולהתחיל לעשות סדרה של איפים, שזה לא כיף. אז בוא רגע נראה את זה. בוא נראה, זה נראה ככה. קיבלתי איזשהו N. אני שואל אותו, תגיד, יש לך value? כי אם לא, אז נגיד שאין לך value. תגיד, ה-type ID שלך, a.type, זה אינט? אז בוא נעשה casting לאינט, נעשה איתך משהו. זה לא אינט, אז אולי אתה קונסטרקט כוכבית, או אולי אתה איזשהו unsupported type. המשמעות היא שמראש אני צריך לדעת איזה טייפים יכול להיות שאתה מחזיק, ואז להתחיל לעבור עליהם באיזשהו מין visiting, bottomless, שאני לא יודע איזה טייפים יכולים להיות שם.
לא יודע, נראה קצת באמר כזה, אבל זה מה שאפשר לעשות איתו. אז ראינו שאפשר לשאול as value, type ID, אם אתה אינט, אם אתה צ'אר כוכבי. אוקיי, מה עוד אפשר לעשות? יש לו פונקציית קאסטינג שראינו, אני אשאיר שאלות בסוף, כי ננסה לרוץ עם זה, כי ממילא אנחנו טיפה חורקים. יש לו פונקציה שנקראת AnyCast. AnyCast, אתה נותן לו בתור פרמטר טמפלט למה אתה רוצה לעשות קאסטינג, והוא יכול לזרוק עליך exception שנקרא BadCast. האקספשן קורה אם, תשמע, אני לא יכול לעשות קאסטינג את הדבר הזה, כי זהו אני. אז כתבתי פה פונקציה קטנה שנקראת TryAnyCast. והפונקציה TryAnyCast שכתבתי אומרת, בוא ננסה לעשות AnyCast למה שביקשת, ואז אם הצלחנו, נדפיס שהצלחנו, ואם לא הצלחנו, נתפוס את הבדקאסט ונדפיס שלא הצלחנו, כי אני רוצה לשחק עכשיו קצת עם AnyCast. אז בשקפים הבאים אני פשוט משחק עם הפונקציה TryAnyCast שראינו קודם, שמה שהיא עושה, היא קוראת ל-AnyCast של השפה, אבל תופסת את האקספשן, כדי שנבחין בין הצלחתי או לא הצלחתי. אוקיי, מקרה ראשון, TryAnyCast לאינט של 7, יצליח או לא יצליח? אגב, שלחתי 7, הוא יודע להפוך את ה-7 ל-STDNA, הוא מבין את זה. האם זה יצליח או לא יצליח? מה אתם אומרים? אם זה לא היה מצליח, אז היינו סוגרים פה עכשיו. למזלנו, זה מצליח, אוקיי, זה לא כבוד גדול, כי בסדר, אמרתי לך שתעשה לי קאסטינג לאינט, אתה אינט, זה משמח, אבל לא מדי. מה לגבי למדה? נגיד שאני מחזיק שם איזשהו למדה, אני יכול להגיד לו, בוא תעשה לי קאסטינג לטייפ הזה שכתוב שם? לא, למה? כי ללמדה אין טייפ, זה נכון, למדה היא unknown type, אז לא, התשובה לא, אתה לא יכול, ההדפסה שלי שם, ב-TryAnyCast שכתבנו. אבל זה לא באשמת STDNA, לא נאשים אותו בזה הפעם, זה פשוט בגלל שלמדה, הטייפ שלה, הוא איזשהו unknown type שאתה לא יכול להחזיק אותו. אז מה כן אני יכול לעשות עם למדה? אני יכול להגיד, בוא נחזיק את הלמדה בתוך function, אז אם החזקתי את הלמדה בתוך function, אז הטייפ של מה שאני מחזיק זה כבר function. האם עכשיו זה כן יצליח? כן, עכשיו זה יצליח. אמרתי, תחזיק לי למדה בתוך function, החזקתי את זה ב-STDNA, אני עושה קאסטינג חזרה, כן, אתה מחזיק פאנקשן, קיבלת חזרה פאנקשן, זה בסדר ואנחנו שמחים. טוב, אז בוא ניקח עוד דוגמה. פולימורפיזם. יש לי איזשהו סטרקט A, יש לי B שיורש מ-A, ויש לי TryAnyCast של B ל-A. האם אני אצליח לעשות קאסטינג של B ל-A? רגע, אבל הוא סוג של A. אז התשובה היא שלא, זה לא ילך. ולמה זה לא ילך? כי הוא לא עובד עם דיינמיק קאסט. דיינמיק קאסט זה משהו שצריך להיכנס בזמן קומפילציה, הקומפיילר צריך להכיר את הטייפים, וזה קורה פה בזמן ריצה, ואתם יודעים איך מימשו שם את AnyCast? משווים טייפ ID. והטייפ ID של A לא שווה לטייפ ID של B. בקיצור, זה ייצור קצת... לא משהו, הוא קצת... מה דעתך לגבי טרי AnyCast של 7 ללונג? אני אצליח? לא, מאותה סיבה. הוא יגיד לי, אני מצטער, אני לא יכול. רגע, אבל המשמעות היא שאם יש לי שם מספר, אני צריך לעשות את if כדי לבדוק אם אתה אינט, ו-if כדי לבדוק אם אתה לונג. בקיצור, אני צריך לדעת מה אתה באמת, כי אני לא יכול להתייחס אליך בתור איזשהו משהו גנרי. טוב, אז למה נשתמש בזה בכל זאת? נניח שיש לנו איזשהו A שהולך לסידורים ואומר, אני אחזור עוד מעט. B, בוא תחזיק לי משהו. אני רוצה לכתוב את זה גנרי. בוא תחזיק לי משהו. מה? לא יודע, משהו, כללי. אז B לא יודע מה. אז הוא מחזיק את זה באיזשהו STDNA. ואז כשאני בא חזרה, אני אומר לו, תביא לי את מה שהחזקת לי, ומקבל חזרה את מה שהוא החזיק בשבילי. הנה שימוש, אוקיי? חצי משכנע. Stack Overflow, מה השימוש האפשרי ל-STDNA? והנה תשובה שאני מתחבר אליה. Use STDNA where in the past you would have used void star, which is to say ideally almost nowhere. מה הבעיה בvoid star? הוא לא יודע את הטייפ שלו. מה הבעיה? אתה יכול להרוז אותו בסטראק, ביוניון, מה הבעיה ב-STDNA? אתה יכול לשאול אותו טייפ, אבל לשאול טייפ זה סדרה של איפים. בקיצור, אם אין לך ברירה והיית בעולם של void star, אוקיי, אז לך ל-STDNA. איך אנחנו יכולים לפתור את בעיית ה-B, תחזיק לי משהו לרגע, אני יכול ש-B יהיה טמפלטד. אם B הוא מטומפלט על T, אז אני יכול להגיד לי, B, בוא תחזיק משהו, וכשאני אחזור לבקש מ-B את המשהו, אני אקבל אותו כבר בטייפ האמיתי שהוא החזיק לי אותו. וגם B ידע מה הוא החזיק, אז אני לא אצטרך להתחיל לעשות קאסטינג. ואם אני רוצה שהאולדר הזה יהיה אולדר גנרי, אז אני אעשה לו בייס קלאס. אז זה השימוש כנראה יותר סביר, שברוב המקרים זה מה שאנחנו נמצא. יש ב-C17 יצור אחר שנקרא STD Variant. STD Variant מחזיק אוסף של ערכים אפשריים, קצת מזכיר יוניון. הוא יכול להחזיק או את זה, או את זה, או את זה. הוא יותר שימושי. הוא נשמע בהתחלה פחות חזק, כי הוא לא יכול להחזיק כל דבר. הוא יכול להחזיק רק אחד מתוך סדרה של דברים שאמרת מראש בקומפילציה.
אבל זה יותר שימושי ברוב המקרים, כי אתה מראש כנראה יודע איזה דברים אתה הולך להחזיק, ואם אתה לא יודע איזה דברים אתה הולך להחזיק, אז יהיה לך מאוד קשה לעשות בזה שימוש. הייתה הרצאה מצוינת של בקורס C++ לפני איזה כמה חודשים, במאי, לפי הלינק, של דביר יצחקי, שדיבר על STD variant, עם כמה דוגמאות. STD variant זה ייצור די שימושי, יותר מ-STDNA, כנראה. מה עוד יש לנו לדבר על STDNA? הבנו שיש שם איזשהו משהו שנקרא erasure, הטייפ נעלם. כשאני בא ל-STDNA, בקומפילציה הוא לא יודע מה הטייפ. אז נשאלת השאלה, אוקיי, אז איך הוא עושה את זה בכל זאת? כי זה קצת מעניין להבין, הבנו שאולי זה לא משהו שבהכרח נשתמש, במיוחד אם אנחנו לא משתמשים ב-C++. אגב, גם אם אנחנו לא משתמשים ב-C++, אפשר להשתמש בו. אתם משתמשים בבוסט אולי, איפשהו. הוא נמצא שם בבוסט. אז בואו נראה איך מימשו אותו, מימשו אותו באופן הבא. יש לנו איזשהו קלאס Any, ובתוך Any יש לנו איזשהו Base Holder, Base Class. ויש לנו נורש של Base Holder, רגע, זה היה מהיר מדי, אחד אחורה. יש לנו נורש של Base Holder, שנקרא Holder. Holder הוא מטומפלט. Holder יודע איזה T הוא מחזיק. Holder מחזיק T ממש. Holder, הוא יודע מה יש לו ביד. אבל אני בתור Any, בשקף הבא, אני בתור Any לא מחזיק את Holder. אני בתור Any מחזיק את האבא שלו, את Base Holder. ובזה הרגע, הטייפ נעלם בקומפילציה. למה אני מחזיק את Base Holder עם הטייפ הלא ידוע, ולא את Holder משולשה עם T? כי אם הייתי מחזיק את Holder משולשה עם T, אז מה אני הייתי? גם אני הייתי מטומפלט. ואם גם אני הייתי מטומפלט, אז STDNA לא היה STDNA. הוא היה STDNA משולשה עם טייפ כלשהו, אבל אז הוא לא היה יכול להחליף את הטייפ שלו. כדי להחליף את הטייפ, אני צריך להעלים את הטייפ, וזה מה שהוא עושה. אז יש לנו פה איזשהו טייפ שנעלם כאן, ובגלל שהוא נעלם, אז למשל, כשאני רוצה לעשות קאסט, הנה, כאן בפונקציה Any Cast, אני לא יכול לעשות דיינמי קאסט, אני לא יכול לשאול שאלות חוץ מלהגיד, תגיד, מה הטייפ ID בצד השני? זה אותו טייפ, אם לא, אז בוא נזרוק bad cast, וזאת הסיבה שבפולימורפיזם נזרק עלינו bad cast, למרות ש-A, אני בעצם A, אבל הטייפ ID שלך אומר שאתה B. אז כמה לינקים שיש, וזה הזמן לקרוא את הקוד הזה ולפעול לפיו. הוא בעצם עושה הקצאה דינמית על כל השמה? בקוד שאני כתבתי כן, אני נדמה לי שגם בקוד האמיתי. כן, כן, זה לא נראה שיש יש שמאל... שמאל פונקציה. יש small any optimization? יש. עוד שאלה הייתה כאן, אני חושב. כן, בדוגמה של הלמדה, ספציפית למדה בלי captures, אפשר לעשות להם קאסט לבויד ה-in. אוקיי. אבל נראה לי כאילו אתה צריך מראש לכתוב את זה במקום האוטו. שזה היה בשקף הבא בתור. כלומר, ברגע שהחזקנו את הפורט... אתה אומר אפילו לא בתור STD function. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אבל מהרגע שאני מחזיק אותו כאוטו, אז הטייפ שלו הוא unknown, והטייפ שלו ראיתם, הוא מדפיס איזשהו טייפ של main, מסולמית, משהו. כן. שאלה ראשונה, זה מחייב להתקיע עם הפרקטים של הפרקטים של הפרקטים של הפרקטים? לא חושב. מה היה? היה לנו שום קריאה לטייפ ID. השאלה הייתה האם זה מחייב RTTI. אומרים פה שלא. השאלה הייתה ארוכה. מה שראינו שכן אפשר לעשות זה קלאס, שולטה זה פאנקשן. אם מלכתחילה הטייפ שהוא החזיק הוא פאנקשן, כלומר מה שבפועל מסרתי שם זה פאנקשן. כי לא החזקתי את זה שם בתור אוטו, אלא כשהוא נולד שם הפאנקשן, בשקף הזה, זה, הוא נולד כבר כ-STD function. אז כאילו יש פה בעצם קאסטינג. הלמדה אחת. כן, אותו טייפ. אז הטייפ זה אותו טייפ, זה פאנקשן. אני לא יצא לי להשתמש ב-STDNA, כלומר במקומות שבהם אמרתי, היי, אולי מתאים פה STDNA, אז בסוף הוא לא התאים, או היה דברים מתאימים אחרים, כי הוא מחייב בסוף איזשהו קוד של סדרה של איפים, היו מקומות שכמעט והתפתיתי. כן. לנסות לעשות את זה עם טראי על קאסט, שזה לא נשמע לי יותר טוב. גם אפשר לעשות את זה, זה כבר כיוון פעולה אחר. אני אגיד לכם, יש אוסף של כיווני פעולה אחרים אפשריים שהווריאנט הוא אחד מהם. אני אגיד לכם מה כיוון הפעולה שאני מסתכל ואני כאילו קצת מקנה ואומר, וואי, היה נחמד אם היה את כיוון הפעולה הזה, אבל מדברים על זה אולי ב-C++20, רפלקשן. בג'אווה אתה יכול להחזיק אובג'קט, ואז אחר כך לשאול אותו שאלות,
ואז אחר כך, דברים שבסיפור זה יותר קשה, ואז צריכים להמציא המצאות כמו STD-ANY, אבל כן, יש אפשרויות אחרות. וריאנט קצת מזכיר אולי את מה שאתה אומר באיזשהו אופן, או מפ בין טייפ. תודה רבה.